עמוד 85 של ה-23, יש לי פה נוסחת מקום זמן של איזשהו גוף שנע לאורך קו ישר, ואני רואה את הקשר בין x של t ל-t, x של t שווה t בריבוע ועוד 2t ועוד 4, כלומר, אני יכול לדעת בכל רגע ורגע מה היה המקום שלו, אם אני אציב פשוט את הזמן t בתוך הפונקציה, אני יודע מה יהיה x. כאשר נתון ש-x ו-t, או t ו-x, ביחידות של si. si, אני מזכיר לכם, זה System International. זה בעצם מערכת היחידות הבינלאומיות שמוסכמות, שאיתם עובדים. אז יחידות של אורך זה מטר, יחידות של זמן זה שניות. אנחנו נראה בהמשך יחידות של מסה זה קילוגרם, ויש עוד כל מיני יחידות שעובדים איתם, שזאת המוסכמה הבינלאומית. פעם קראו לדבר הזה MKS, מטר קילוגרם סקנד, שינו לזה אחרי זה את השם ל-SI, שזה System International. בכל מקרה, הכוונה היא ש-X הוא במטרים, ו-T הוא ביחידות של שניות. אז איכן היה הגוף בזמן T שווה 0, אז אני פשוט מציב X של 0, שווה 0 בריבוע, אני מציב 0 בפונקציה. ועוד 4, אני מקבל 4 מטר. איכן היה גוף בזמן t שווה 3, x של 3 זה 3 בריבוע ועוד 2 כפול 3 ועוד 4 זה 9 ועוד 6 זה 15 ועוד 4, 19 מטר. אז עניתי על שני הסיפים האלה, ועכשיו חשבו לפי הגדרת המהירות הרגעית את המהירות של הגוף בזמן t שווה 3 שניות. עכשיו פה צריך לשים לב. אם אני אעשה טבלה של מקום זמן, ואני אשבץ בה, נגיד, ערכים 0, 1, 2, 3, 4, 5, כן, אני אציב, אז 0 הצבתי, המקום הוא 4, כשאני אציב 1, 1 בריבוע זה 1, ועוד 2 זה 3, ועוד 4 זה 7, בזמן t שווה 2, זה 2 בריבוע זה 4, ועוד 4, 8 ועוד 4 זה 12, ב-3 כבר חישבתי זה 19, אם אני אציב ב-4, אז 4 בריבוע זה 16, ועוד 8 זה 24, ועוד 4 זה 28, ומה שאני רואה, כן, מפה לפה אני עליתי בפלוס 3 מטר, פה עליתי פלוס 5 מטר, פה עליתי פלוס 7 מטר, כלומר, אני רואה שההתקדמות שלי, כאשר עובר הזמן, התקדמות היא לא לינארית, כן, אם זה T וזה X, אז גרף המקום שלי לא יהיה גרף של קו ישר. אני רואה את זה גם בגלל שהפונקציה היא לא פונקציה לינארית, אלא הפונקציה היא פונקציה ריבועית. לכן גרף המקום יהיה גרף של הפרבולה t בריבוע ועוד 2t ועוד 4. לכן המהירות הרגעית היא לא קבועה, כן? אם הפונקציה לינארית, אז המהירות היא קבועה. כל שנייה שעוברת מתקדמים אותו מרחק, העתק שווה. מאחר והפונקציה, פונקציית המקום היא לא לינארית, אז המהירות הרגעית אינה קבועה, ומה שאמרנו זה שהמהירות היא הנגזרת של המקום. זאת אומרת, v של t שווה ל-x tag של t. אם אני גוזר את הפונקציה הזאת, נקבל את המהירות. כי אמרנו שבגרף המקום, השיפוע מייצג את המהירות, כן? אם אני אעשה פה גרף של הפונקציה הזאת, x כפונקציה של t, אז אני אקבל איזושהי פרבולה שנראית, אני לא יודע, משהו כזה, חלק של פרבולה שנראית ככה, ובכל נקודה ונקודה, השיפוע ייצג לי את המהירות. למשל, אני רוצה לדעת מה הערך של המהירות בזמן t שווה 3, כמו ששואלים פה, אז אני בעצם צריך לדעת מה השיפוע של פונקציית xt, של פונקציית המקום, בזמן t שווה 3. ושיפוע של פונקציה, בעצם השיפוע של המשיק לפונקציה בנקודה, כמו שלמדנו במתמטיקה, זה הנגזרת. לכן אם אני אגזור v של t, זה x tag של t, הנגזרת של t בריבוע זה 2t, הנגזרת של פלוס 2t זה פלוס 2, הנגזרת של 4 זה 0, כן? כמו שלמדנו שאם יש את הפונקציה
y שווה x בריבוע ועוד 2x ועוד 4, אז y tag ב-2x ועוד 2. אז פשוט פה המשתנה שלי זה t ולא x. לכן המהירות, בעצם פונקציית המהירות, היא 2t ועוד 2. ואז v בזמן 3, אני פשוט מציב את ה-t שלי בתוך הנגזרת, 2 כפול 3 ועוד 2, אני מקבל 8, כאשר היחידות זה מטר לשנייה. כלומר, שיפוע של הפרבולה הזאת בנקודה שבה 9 ו-3, הוא 8. עד כאן.